מברשת 3 היא מברשת צומק, בצורה של טיפה, שתאפשר לך להגיע לסומק טבעי ומטושטש היטב. לגבי סומק יש שתי טכניקות, 6 ו-3. אז 6, יש להתחיל בהנחת הסומק בקו האוזן, ואז לטשטש את הסומק בצורה של 6 לכיוון האף. הטכניקה מתאימה לסמקים ברודים ואפרסקים. יש להתחיל את הנחת הסומק בקו האוזן, לטשטש על עצם הלחיים, לכיוון הרקה ועצמות הלסת. הטכניקה מתאימה לגוונים חומים וברונזרים. טיפ נחמד, תמיד אפשר לטשטש שאריות סומק שעל המברשת על כל שטח האפף.